הרעיון מאחורי התוכנית היה בעצם לחלץ את מיליוני הילדים שנמצאים בכל רחבי הארץ בעצם בבידוד, בריחוק חברתי, קצת מנותקים, מתקשים להתמודד עם הסיטואציה שנוצרה. הזום הוא לא תחליף לחוויה אנושית, הוא גם לא תחליף לתהליכי למידה קבוצתיים וקהילתיים, ובעצם רצינו לתת להם איזשהו רגע של אושר, של מפגש עם ילדים, עם אנשים, עם אנשים צעירים. יולי פנתה לכל הנהלת המכללה עם רעיון כיצד אפשר לתרום בשעה הזאת למערכת החינוך. אז התחלנו באמת עם איזה חזון גדול של משרד החינוך ותמיכה ממלכתית שמהר מאוד התפוגג כי המשרד לא הצליח לעשות מהלך גדול, ואז פנינו למרכז בובר, ובאמת לשמחתי משם באה הגאולה. תנועות הנוער הכחולות נרתמו והתחילו לעשות עבודה גם של הכנה וגם של יישום. אנחנו חשבנו איך אנחנו יכולים לתרום ולא רק להיות פשוט עוד כוח אדם, אלא איך אנחנו מביאים את האיכויות של דרור ישראל ושל הפדגוגיה שלנו והיכולות החינוכיות שלנו בתקופה הזאת, ואיך מביאים אותם לתוך המערכת. כתבנו תוכנית שנקראת לומדים מקרוב, שהמטרה שלה היא לתת מענה רגשי וחברתי וערכי לתלמידי חטיבות הביניים בתקופת הקורונה. אין את האינטראקציה בין התלמיד למורה. זה מאוד קשה שאין את האינטראקציה הזאת, כי מבחינתי האינטראקציה הזאת זה דבר חובה כשלומדים בבית ספר, ובטח בשנה ראשונה בבית ספר חדש. וכמו שלמדנו בקורונה, בית ספר זה לא רק ללמוד. בית ספר זה להיות חלק מחוויה של חברות, של מציאת אוזן קשבת, של יציאה מהבית, שזה גם חשוב לפעמים. זה כיף לראות פנים מול פנים ולדבר, ובכלל לצאת מהבית. זה קשה בקורונה ככה להיות בבית. אני סגי, בן 29, ואני לומד תואר בחינוך בלתי פורמלי ותעודת הוראה במסלול של מרכז בובר לחינוך דיאלוגי בבית ברל. כבר 3 שבועות שבעצם אנחנו מגיעים אליהם, מעבירים להם תכנים. אחלה ילדים, חמודים מאוד, ניכר שהם לא מכירים כל כך טוב אחד את השני. בתוכנית לומדים מקרוב משתתפים 350 חברי דרור ישראל שלומדים BED במרכז בובר. התוכנית קורית בכ-20 בתי ספר בכל הארץ. בהחלט התגעגענו כצוות, או אני באופן אישי, לראות את הילדים מדברים, מסתכלים ושומעים אחד את השני. אני חושבת שיש משהו בלראות אותם ולהרגיש אותם שמאוד מאוד חסר ואין אותו במפגש בזום, ופתאום רואים את הילדים, רואים את המצב רוח שלהם, רואים את האנרגיות שלהם, את האימפראקטיביות שלהם. אני מעדיפה ללמוד מקרוב. למידה מקרוב זה פנים מפנים, זה לא למידה מרחוק. הקורונה בעצם הראתה לנו משהו מאוד מאוד מיוחד, כאילו כל הזמן מדברים על דור המסכים, דור הזה, ואז פתאום שמו לילדים מסך מול הפנים כל היום, כל היום, כל היום. לא מתמכרים לזה או ממש אוהבים את זה כמו שאנחנו מצפים, כאילו פתאום הילדים אומרים, אני רוצה לחזור לראות את הכיתה, אני רוצה לפגוש את חברים שלי פנים מול פנים. אנחנו לא קמים בבוקר למחשב, אנחנו קמים בבוקר לאנשים, אנשים עם גוף ונשמה, זה משהו אחר. אני חושבת שהציבור הישראלי לא מעריך מספיק כמה היה קשה ללמד בתקופה הזאת, כמה גדול הנטל על מורים שצריכים ללמד בזום, מרוחקים מהילדים, כמה למורה חשוב הקשר עם הילדים. כולם מדברים על זה שלילדים נורא חשוב הקשר עם המורים, אבל למורה גם. אני יודעת שאני, אם אני לא רואה את האנשים שאני מלמדת אותם, כאילו, ממש חצי מענה הלכה לי.